כדי להגדיל את קצב הבדיקות, בנינו עמדה שתהליך הבדיקה בו הוא הרבה יותר קצר, הוא לא דורש החלפה של המיגון של הבודק, הבודק נמצא במקום לגמרי מנותק וסטרילי, מוגן לחלוטין, ולכן הרבה יותר קל לבצע ככה את תהליכי הבדיקות. זאת... מטופל שיש לו תסמינים כמו של קורונה, תסמינים נשימתיים, מתקשר לרופא שלו, ואם הרופא מתרשם שבאמת מדובר במצב שהוא חשוד לקורונה, הוא ייתן לו הפנייה שתעלה למחשב, לתיק הרפואי הממוחשב של המטופל, ואז יקבע לו תור. אנשים לא מגיעים לכאן בלי תור, אלא רק לאחר שנקבע להם תור, ובהפרש של זמנים, כדי שלא ייווצרו כאן תורי המתנה. לא, כי...